אני רוצה לומר עכשיו, ואני אומר גם לאחר מכן, שלגבי המחצית השנייה של היום אתם מתבקשים לא לצלם, מכיוון שיהיו פה ילדים בסיכון שיעלו לנגן. אנחנו חושפים לכם את אחד הפרויקטים המרגשים ביותר של מרכז לזכרה של רנטה אדלר, ונדבר על הפרויקט הזה מאוחר יותר, אבל יש פה חיסיון, עולים על הבמה ילדים עם היסטוריה, ואנחנו לא יכולים לחשוף אותם לתקשורת. גם הצלמים פה מתורגלים, ואנחנו מצלמים רק פנים שלא רואים אותם. אני שמחה לפתוח את הכנס החמישי שאני עומדת בראשו כראש מרכז לזכרה של רנטה אדלר, וזו שוב הזדמנות להודות לאדלר על העשייה שלו במרכז הזה, והשנה גם נכבד את התמיכה שלו בתוכנית שנועדה ללוות את סולמות. במהלך השנים אנחנו בכל שנה מאירים נושא אחר שקשור לרווחת הילד, וכך עסקנו ברווחה של ילדים במלחמה, בהוצאת ילדים מהבית, בנושא של שגשוג ורגשות אצל ילדים. שנה שעברה עסקנו בציורים של ילדים עם בעיות שונות, והשנה יש לנו כנס מאוד מיוחד, מכיוון שהחלטנו במסגרת המרכז לתת מקום מיוחד וכבוד ליהודית יובל רקנטי. ולכן מרכזו של הכנס היום ייתן במה לעשייה מאוד חשובה של נטל, ועליהם אני אדבר עוד מעט בהמשך. רק כמה מילים מקדימות. למעלה ממחצית הפונים לשירותי טיפול ורווחה עם ילדים. לרוע המזל, דוחות של ביטוח לאומי, דוחות של עובדים סוציאליים שעוסקים בנושא העוני, מראים שמספר הילדים בסיכון בשל מצבים שונים הולך וגדל, ואנחנו נמצאים היום עם מספרים מפחידים של כמות הילדים שזקוקים לעזרה מסיבה זו או אחרת. אחד הדברים שאנחנו מנסים לעשות במסגרת המרכז זה להאיר את הקשיים שקיימים אצל ילדים, אבל יותר מכל לנסות גם להדליק את האור. אני עצמי באה מהתחום של פסיכולוגיה חיובית וניסיון לעשות לימונדה כשיש לנו לימונים, וזה אחד הדברים שנראה בהמשך היום, ולכן גם כל כך שמחתי לתת מקום היום לנטל, כי העשייה שלהם בדיוק מדגימה את האני מאמין שלי ושלנו במרכז, שעם כל הקושי ועם כל הבעיה, לא הפתולוגיה ולא הבעיה היא שקובעת מה יהיה, אלא מה אנחנו עושים, עד כמה אנחנו מצליחים להתחבר לכוחות החיוביים, ועד כמה אנחנו יכולים להגביר את הכוחות ולהשתמש בהם במקום להתמקד רק בבעיה. אז כמו בכל שנה, אני מקווה שגם השנה נצליח להאיר את הנקודה הזו. יש לנו סדר יום מאוד מאוד צפוף, כי אנחנו מנסים להכניס הרבה. ומה שאנחנו נעשה בתום החלק הראשון הטקסי, אנחנו נשמע את ההרצאות שידגימו את הטיפולים של נטל לאחר בסיס של הרצאה תיאורטית, ואנחנו בלחץ של הזמנים, מכיוון שהילדים מגיעים מרחובות, מבית ספר, לילדים אתיופים שאיתו אנחנו עובדים בשנה האחרונה, אז תשמעו יותר גם על סולמות, ואנחנו פשוט לא יכולים לתת לילדים להמתין, והם יעלו על הבמה וינגנו. אני רוצה בשלב הזה להזמין את ראש בית הספר לעבודה סוציאלית, פרופסור בילה הרד דוידזון, שהיא גם חברה טובה, גם קולגה וגם שותפתי לדרך. בבקשה בילה, בואי.
דיקנית הפקולטה, דוקטור יהודית יובל רקנתי, עמיתים ותלמידות, בוקר טוב. בדרך כלל יש לי בעיה הפוכה, אומרים לי לדבר יותר בשקט. חשבתי שבימים אלו, ביום העיון של מרכז אדלר שעוסק ברווחת הילד, נכון שאפתח את הדברים שלי בהשמעת זעקתם של הילדים והילדות בישראל החיים בעוני. הנתונים לגבי מצבם של ילדים בישראל חייבים להדאיג כל אחת ואחד מאיתנו. כבר היום כל ילד שלישי במדינת ישראל חי מתחת לקו העוני. ישראל מובילה בשיעור העוני בקרב ילדים בכל המדינות המפותחות. ואם לא די בכך, הרי שהקיצוץ בקצבאות הילדים יגרום לכך שעוד עשרות אלפי ילדים יעברו לחיות בעוני. עוני הוא גורם סיכון שפוגע ביכולתם של הילדים והילדות להשיג את המטלות ההתפתחותיות ולמצות את הפוטנציאל האישי שלהם. ולענייננו של יום העיון הנוכחי, ילדים וטראומה, כדאי שנזכיר שילדים עניים חשופים יותר מילדים אחרים לאירועים טראומטיים. רבים מהם מתגוררים בפריפריה, במשפחות המתמודדות עם אירועי חיים קשים ונחשפים להשלכות האיומות של אירועים טראומטיים. אירועים שמערערים את הנחות היסוד הבסיסיות שיש לילדים אודות העולם כמקום בטוח. בקרב ילדים אלו מתעצמת תחושה של חוסר ביטחון וחוסר מוגנות ומתקיימת סכנה ממשית לשלומם הנפשי. עד לפני כשני עשורים רוב הידע הקיים אודות ההשלכות של היחשפות לאירוע טראומטי התבסס על מחקרים ועבודות קליניות שבוצעו בקרב מבוגרים. בישראל כמו בעולם רק בשני העשורים האחרונים החלה להתפתח בתחום זה עבודה אמפירית וקלינית עם ילדים ונוער. בית הספר שלנו משקיע משאבים רבים בעבודות מחקר התורמות לפיתוח הידע בתחום של ילדים וטראומה וגם להפצתו. בבית הספר מספר חברי סגל המקדישים את עבודת המחקר שלהם לחקירת רווחת ילדים הנאלצים להתמודד עם אירועי חיים טראומטיים. תלמידי בית הספר גם הם מעורבים במחקר בתחומים אלו במסגרת עבודות התזה ועבודות הדוקטורט. חשוב לי לציין שבית הספר מקדיש משאבים כדי לאפשר לתלמידות שלנו בכל שלושת התארים להגביר את הידע אודות עולמות תוכן הקשורים בילדים ונוער, כמו גם בטראומה. לפני 4 שנים הקימה פרופסור תמי רונן במסגרת התואר השני מגמה קלינית לטיפול בילד ונוער, ולפני 2 שנים הקימה פרופסור קרני גינצבורג את המגמה הקלינית ללימודי טראומה. כמו כן, בית הספר שלנו מעורב בפיתוח של מיזמים חדשניים בשיתוף אנשי מקצוע וגורמים בקהילה. פרופסור תמי רונן, כראש המרכז על שם רנטה אדלר לחקר רווחת הילד ושלומו, השכילה להשתמש במרכז כפלטפורמה נוספת לפיתוח והפצת ידע תיאורטי, אמפירי ויישומי אודות ילדים ועבור ילדים. באמצעות הפעילות במרכז אדלר והמחקר של חברי הסגל בבית הספר לעבודה סוציאלית, אנחנו מאפשרים לקולם של ילדים שכל שבדרך כלל לא נשמע, קול של ילדים שנחשפים למצבי טרור ומלחמות, לאלימות מסוגים שונים בתוך המשפחה ובחצרות בית ספר, לילדים במצבי סיכון וסכנה שמקורה במשפחה ובסביבה הרחבה יותר. אנחנו מפיצים את הידע הזה בבמות היוקרתיות ביותר בעולם, בכנסים ובכתבי עת מובילים. הבוקר יש לנו הזדמנות לחשף לפיסה של ידע שפותחה על ידי חברת סגל בבית הספר, דוקטור ליאת חממה, יחד עם שותפה שאין טובה ממנה, שותפה שהיא כמו אחות ואחות, דוקטור יאירה חממה רז. בנוסף, נוכל להיחשף ולרכוש ידע שפותח בנטל, המרכז לנפגעי טראומה על רקע לאומי.
אני בטוחה שהדוברים יפתחו בפנינו צוהר לעולמות ידע מרתקים וחשובים מאין כמותם. אני מבקשת לסיים בדברי תודה לדוקטור מריו אדלר על הקמת המרכז ועל התמיכה שלו בפעילות המרכז במהלך 16 השנים האחרונות. בלעדי המרכז לא היינו כאן היום תרתי משמע. לסיום אני מבקשת לברך אותך, דוקטור יהודית יובל רקנתי, כלת דוקטורט כבוד של אוניברסיטת תל אביב. יהודית יובל רקנתי פעלה להקמתו ופועלת רבות להפעלתו של מרכז נטל. אני מבקשת לאחל לך ולחברייך בנטל המשך של עשייה חשובה וחיונית כל כך. ולכולנו אני מאחלת יום עיון פורה ומעניין. תודה בילה. זה אולי לא מקרה שחלק מהעשייה החשובה ביותר במדינה שלנו קשורה לגופים שהאיחולים הכי טובים שאני יכולה לתת להם זה שלא יצטרכו להם. אנחנו מדברים היום על נטל, אני כעובדת סוציאלית שעוסקת בילדים בסיכון, וכשהייתי סטודנטית חשבתי שאולי הדור שלי יצליח לשנות את העולם ולא יצטרכו יותר עובדים סוציאליים. לרוע המזל אנחנו רק גדלים ופורחים וזקוקים לנו יותר ויותר, והלוואי ולא נצטרך, והלוואי ונוכל לעסוק אך ורק בחקר העושר ולא בחקר הטראומה. יחד עם זה, עם כמה קולגים פה, בעלי פרופסור רוזנבאום, הודור קיבי, ליאת חממה ואחרים, אנחנו עוסקים בחקר העושר גם של ילדים בסיכון, ואני חושבת שאולי הממצאים שלנו יחד עם העשייה של נטל כן יוכלו ליצור איזה שהם שינויים, כי אנחנו מראים שאפשר להיות מאושרים גם כאשר אנחנו באים מתוך קשיים גדולים ומורכבים. לפני שאני אזמין את יהודית אני רוצה רק לקחת דקה אחת להודות קודם כל לרותי שטרנפלד ולאלה, איפה אלה? אני לא רואה אותה. שבלעדיהם לא הייתי מגיעה לעמוד פה היום בשלווה כזו, שהן נושאות בכל המלאכה של הכנה וטיפול בכל הפרטים הקטנים. זכיתי, אומרים שצדיקים מלאכתם נעשית בידי אחרים, אני כנראה איזשהו סוג של צדיק, כי יש לי הרבה עוזרים שעוזרים לי ועושים, ואני מאוד מודה לכם, אני מודה לצוות אב הבית, לכל חבריי מבית ספר לעבודה סוציאלית, על האמון והתמיכה לכל אורך השנה, ואני מקווה שכולנו נוכל ליהנות ממה שקורה פה היום. אוקיי, סליחה, אז אני אציג, אני מרגישה פה בבית, אבל השנה אני שוכחת שיש לנו הרבה אורחים אחרים. שמי תמי רונן, אני מבית ספר לעבודה סוציאלית ואני דיקנית הפקולטה למדעי החברה. אני ראש המרכז לחקר רווחת הילד ושלומו על שם רנטה, לזכרה של רנטה אדלר. לכל אורך חיי אני עוסקת בנושא של חקר ילדים, הרבה מאוד בתחום של אלימות, בעיות התנהגות, בשנים האחרונות גם הרבה יותר בחלק של רווחה סובייקטיבית, רגשות חיוביים, עושר וניסיון לחבר בין האני המאמין שלנו בפסיכולוגיה החיובית לבין בעיות שונות קיימות ולהראות איך ניתן לעזור לילדים לסגשג. אני חושבת ששני הפרויקטים, או אולי יש לנו שלושה פרויקטים גדולים שבתמיכה של מרכז אדלר, אחד זה פרויקט עוצמה שבו פיתחנו מיכאל ואני מודל תיאורטי להפחתת אלימות והצלחנו להוכיח שבאמצעות פיתוח מיומנויות שליטה עצמית ניתן להפחית אלימות ולהגביר עושר. הפרויקט הזה הפך לפרויקט ארצי, היום מופעל על ידי משרד החינוך באמצעות שפי וכבר לא בידיים שלנו, הוצג פה הרבה במסגרת הכנס הזה. נמצאת פה קרן, קרן עם התינוק החדש.
קרן פיתחה פרויקט באמצעות ספורט, בשיתוף קרן רש"י, להפחתת אלימות באמצעות ספורט. בימים אלה סיימה את הדוקטורט שלה, שאו-טו-טו גם יקבל אישור רשמי, והצליחה להוכיח שבלי טיפול על ידי ספורט, אבל בעיקר לגבי בנים, השימוש בספורט מגביר שליטה עצמית, מפחית עוינות, מפחית כעס, וכתוצאה מזה מפחית אלימות. קרן היא גם זו שמלווה את סולמות שאותם תראו בהמשך היום, הן במחקר על המשמעות של סולמות ועד כמה ילדים מגבירים את האושר ומפחיתים את הסיכון באמצעות המוזיקה, והן באמצעות הדרכת המורים למוזיקה, שזה הפרויקט החדש שאנחנו חונכים היום. והפרויקט הגדול ביותר בשנים האחרונות שמתרחש פה במרכז אדלר זה סולמות, מוזיקה לשינוי חברתי, פרויקט בשיתוף התזמורת הפילהרמונית הישראלית, בית הספר למוזיקה ומרכז אדלר, שבו אנחנו מגיעים לילדים בסיכון. עכשיו כבר יש לנו למעלה מ-500 ילדים, זה בנוי על תרומות, אז מספר הפרויקטים גדל בהתאם לתמיכה. ובלי טיפול באמצעות הקמת תזמורות אנחנו מנסים להגביר את הרווחה הסובייקטיבית. היום אתם תראו כאן דוגמה של בית ספר מרחובות של ילדים שהתחלנו איתם השנה ויבואו לנגן. אז אני הצגתי את עצמי ואני מקווה שמי שמעניין אותו שמע, ולכבוד גדול הוא לי בנקודה הזו להזמין את קלת השמחה, את יהודית יובל רקנתי, אלינו לבמה. לשם, תכף, קודם אני אקריא, אחר כך אנחנו נלך לשם. מרכז אדלר מכבד כל שנה מישהו אחר שיש לו תרומה מיוחדת לתחום רווחת הילד על ידי מתן פרס אדלר, לרוע המזל לא כמו פרס דן דוד שמקבלים מיליון דולר, אלא, אבל מקבלים כבוד, ואת מצטרפת לקבוצה מאוד מאוד מכובדת. שנה שעברה נתנו את הפרס לשופטת בדימוס סביונה רוטלוי, וכל שנה אנחנו מכבדים אדם אחר. ואני רוצה להקריא מה שמוקרן כאן, וזאת לתעודה, כי ביום שני, ב' בתמוז, תשע"ג, קיבל המרכז לחקר רווחת הילד ושלומו לזכרה של רנטה אדלר, של בית הספר לעבודה סוציאלית על שם בוב שפל בפקולטה למדעי החברה על שם גרשון גורדון, את ארגון נטל, נפגעי טראומה על רקע לאומי, ואת יושבת הראש והמייסדת שלו, גברת יהודית יובל רקנתי, והעניק להם אות הוקרה מיוחד על תרומתו של ארגון נטל לחברה הישראלית בכלל ולילדים ובני נוער בפרט, כאשר נחלץ לעזרתם של אלפי אנשים שנפשם נפגעה באופן ישיר או עקיף כתוצאה מאירועי טרור או מלחמה, והעניק להם סיוע נפשי מתוך מטרה לפעול לשיקום ולשיפור איכות חייהם. על פעולתו של ארגון נטל במשך השנים באמצעות קו סיוע ניתן חינם, מרכז תיעוד סיפורים אישיים, קליניקה טיפולית, מועדון חברתי שיקומי, צוות קהילתי הנותן שירות לאנשי מקצוע ברחבי הארץ, ואני בטוחה שפספסתי עוד כמה דוגמאות, אבל אני חושבת שהזכרתי חלק מהמרכזיות, ובעיקר על תרומתו הקבועה של הארגון לסיוע לילדי הדרום. על כל אלה ועל עוד יבואו על הברכה פרופסור יוסף קלפטר, נשיא אוניברסיטת תל אביב, פרופסור תמי רונן, דיקן הפקולטה וראש המרכז, פרופסור בילה דוידזון ארד, ראש בית הספר. לכבוד הוא לנו, ואנחנו נתחיל בואי להתקלם. בוקר טוב לכם ותודה שבאתם. אני באמת נרגשת, זה שבוע מרגש לקבל דוקטורט בלי לעשות את כל מה שצריך לעשות.
מומלץ, אבל אל תקראו לי דוקטור בבקשה, זה מצחיק. אז אני מאוד, איך נגיד, מוקירה את הכבוד הזה. לצערי שותפי לדרך בראשית הקמת נטל, דוקטור יוסי אדר לא נמצא כאן, אבל נמצאת כאן ברכה שאשתו, והוא באמת היה מעביר השרביט. לצערי זה היה, לא הסתיים כפי שהוא רצה, אבל כמו שאתם כולכם יודעים, נטל ממשיכה ועושה רבות באמת להגשים את החזון שלנו. נמצאים כאן חברים שלי מנטל שאני מחוברת אליהם במלוא ליבי ונפשי, ומוקירה ומעריכה את התרומה שלהם היומיומית. פרופסור אבי בלייך, שהוא היושב ראש של ועדת ההיגוי שלנו המקצועית, אורלי גל, המנכ"לית שלנו, איתמר ברנע, הפסיכולוג הראשי שלנו, שר שתכירו אותו בהמשך, שהוא ראש הצוות הקליני, ואסתי מהצוות הקהילתי, בינה לוין מנהלת בית הספר ללימודי טראומה בנטל, בית ספר לפסיכוטראומה ממוקד בטראומות שונות, ועוד חברים מנטל שאני מאוד מעריכה ושמחה שהם כאן. ולהגיד לכם שזו באמת הרגשה נהדרת שאוניברסיטה מזמינה עמותה להציג את עבודתה, זה לא מובן מאליו. אני מאוד מעריכה את ה-reaching out הזה, ובכלל אני חושבת שאנחנו כולנו נלמד היום ונחכים עוד קצת בנושא של טראומה אצל ילדים, ותמשיכו בעבודתכם הנהדרת בבית ספר לעבודה סוציאלית ובכלל באוניברסיטה, ואנחנו נמשיך בדרכנו. אז תודה ויום נפלא לכם. תודה.